מחזור 27 בליגת 1-0, הקבוצה המאכזבת ביותר מבין שש הראשונות בפלייאוף העליון מכבי תל אביב, מארחת את הקבוצה המפתיעה ביותר מבין שש הראשונות מכבי נתניה. גלבו מנסה להגביה, לא מצליח, עכשיו בוריס אינו מקבל ובועט! ביטון ברגל שמאל, אל הרחבה, איתה מהמיצה משאר בשאר, הנה הנגיחה, הנה השאר, קוראים לו דור פרץ, מכבי תל אביב עולה ליתרון. מחכים לאישור של השאר הזה, ליבוביץ' בשיחה צפופה עם עבר. כן, סבורית נוגע בכדור. אין כאן שאר, יש כאן פסילה, ויש לו את זה, והנה הוא בועט, איזה! שום בדיקה של בר לא תמנע את השמחה הצהובה הזאת. מכבי תל אביב עם 1-0. איזו פצצה! איזו דיוק בבעיטה! פנטסטי! פנטסטי! בינתיים יש כאן מחליט אחד שקוראים לו ערן זהב עם המסירה הזאת לאגף, וזה קרוב, קרוב, קרוב ל-2-0. מתחיל אצל זהבי, מסתיים אצל זהבי, 2-0 למכבי תל אביב. ראית את ביטון? מה זה ביטון? זה אייזן בטון! זה ביטחון. את הצהובים היום במשחק שלו, גלבוב, יובנוביץ', יובנוביץ', מקבל כדור, מוכשל, והאם זה יהיה כרטיס אדום? בוודאי שזה יהיה כרטיס אדום, כי זוהי מניעת ודאית של שער. מכל זווית שנקבל את זה, זה כרטיס אדום. ביטון, באיזה כלילות הוא אל הכדור, באיזה מדויק הוא מוצא את דור פרץ שבועט. עדיפה של איתמר ניצן. דוד זאדה, יובנוביץ' וזהבי מחכים, יובנוביץ' מגיע ואיתמר ניצן מציל שער, 100% שער. שמח שם. סיבה שלו. כי הגון, זהבי, כמעט היה שמח מאוד. נתון די אגור מבחינת מכבי נתניה. ומי מקבל פה אדום? הספסל, רן קוז'וק. זהבי. מניף את הרגל ויורה! זה. יש עוד זמן להתקפה האחרונה של מכבי תל אביב במשחק הזה, לביתה האחרונה ולרשת הלא נכונה. וזהו, תם לו המשחק הזה, מחזור 27, ליגת 1-0, מכבי תל אביב חוזרת לנצח, קרנקה חוזר לחייך.